הליגה הלאומית ננעל היום המחזור ה-19, הפועל רמת גן רוצה להישאר קרובה לשני המקומות הראשונים בטבלה, אלה שמובילים כמובן לליגת העל, אז היום היא ערכה את המוליכה, מכבי נתניה. בדקה 28, התקפה הנהדרת של הרמת גן היא משאירה את מוטי ברשצקי מול שוער, לפני שהוכשר על ידי קובי מור, פנדל מוצדק לרמת גן. ברשצקי עצמו ניגש לבעוט מול כדור כזה, לדין גל פשוט לא היה מה לעשות. 1-0 לרמת גן, שער שישי בליגה לברשצקי. צריך לקבל את הפרשנות לריקוד הזה שהוא ביצע שם. 2 דקות לפני זמן הפציעות, דיה סבא העביר כדור נפלא, ברק בדה שישיר לשון וייסמן, והנה שוויון, שוויון דרמטי. היעלומים שכבר ראו מול העיניים הפסד ליגה ראשון העונה, ניצלו בזכות שער הבכורה של החלוץ בין ה-20, המושאל ממכבי חיפה. 1-1 בסיום, המזל הרע של הפועל רמת גן נמשך. מכבי נתניה מאבדת נקודות אחרי 5 ניצחונות רצופים בלאומית.